איך יודעים אם גרף של פונקציה ריבועית הוא פרבולה מחייכת או פרבולה עצובה? בואו נתחיל בלהסתכל על הדוגמה הכי פשוטה. הנה הגרף של f של x שווה x בריבוע, והנה הגרף של f של x שווה מינוס x בריבוע. לזו קראנו פרבולה מחייכת, ולזו קראנו פרבולה עצובה. מה מבדיל ביניהם? ההבדל היחיד זה סימן המינוס הזה, בתפקיד A. כש-A פה היה 1, כלומר חיובי, אז הגרף הוא פרבולה מחייכת. כש-A הוא מינוס 1, כלומר שלילי, אז הגרף הוא פרבולה עצובה. זה נכון באופן כללי. הנה פונקציה ריבועית כללית, AX בריבוע ועוד BX ועוד C, והטענה היא, שהסימן של A הוא זה שקובע אם הפרבולה היא מחייכת או עצובה. בואו נראה את זה, בואו נשתכנע. אני אשכתב את הפונקציה הריבועית באופן הזה. ראינו את זה כבר בסרטון הקודם. הגענו לזה על ידי השלמה לריבוע. בצורת הכתיבה הזאת אני יכול להבין איזה גורמים משפיעים על צורת הגרף. התוספת הזאת של b חלקי שני a ל-x לפני שמעלים בריבוע באה לידי ביטוי בגרף כהזזה אופקית. כלומר, אם הגרף של x בריבוע נראה ככה, אז התוספת הזאת מזיזה אותו ימינה או שמאלה. היא לא משנה את האם הפרבולה מחייכת או עצובה. הגורם הזה בא לידי ביטוי בגרף כהזזה אנכית. הוא משפיע על צורת הגרף למעלה ולמטה, וגם הוא לא משנה את האם הפרבולה מחייכת או עצובה. נשאר הגורם A שכופל את X ועוד משהו בריבוע. אם ה-A הזה הוא חיובי, אז הוא בא לידי ביטוי בגרף כמתיחה או קיבוץ, בהתאם להאם הוא גדול מאחד או קטן מאחד. גדול מאחד, מתיחה, קטן מאחד, קיבוץ. אם ה-a מחליף סימן, אז הוא בא לידי ביטוי בגרף כשיקוף ביחס לציר x. זה מה שחיפשנו. אם ה-a הוא חיובי, הגרף נראה כמו הגרף של x בריבוע, פרבולה מחייכת. אם ה-a מחליף סימן, שיקוף ביחס לציר x, והופך את הפרבולה לפרבולה עצובה. אז בואו נסכם, נקרא לזה פשוט מינוח. הגרף של פונקציה ריבועית, AX בריבוע ועוד bx ועוד c, כללית, הוא אם a הוא חיובי, הוא נראה ככה, והוא נקרא פרבולה מחייכת, אם a הוא שלילי, הוא נראה ככה, ונקרא פרבולה עצובה. הסימן של a הוא שקובע האם הפרבולה מחייכת או עצובה.